פורים בפתח, וזה הזמן לבחון את מעמד ישראל בין העמים. שלום לנציג האום, יוהן פלגמט. ערב טוב, יא. מר פלגמט, אתה בוודאי מודע להאשמות שהאום עוין את ישראל. אני לא מבין למה אתם חושבים דברים כאלה. אולי כי בכל העולם יש זוועות, מלחמות והרוגים במספרים נוראים, ואתם כל הזמן מתעסקים בישראל. נו באמת, זה לא אומר כלום. אולי כי בשבע השנים האחרונות היו למועצת זכויות האדם 32 החלטות נגד ישראל, ורק 3 נגד צפון קוריאה ואחת נגד לוב. זה לא אומר כלום. או שאולי אתם סתם... ידעתי, אתם תכף תגידו אנטישמים, נכון? למה אתם לא מסוגלים לקבל ביקורת בונה? אני אוהב יהודים. אפילו פעם רציתי לגדל כמה. זו רק ביקורת בונה. יא! נו, בוודאי. למשל כמו השחקן הזה הכועס, איך קוראים לו? מל גיבסון, יא? הוא רק אמר שההתנחלויות זה בעיה משמעותית בדרך לשלום. לא, הוא אמר שהיהודים המסריחים שולטים בהוליווד. נו, אז הוא ניסח את זה קצת אחרת. אתם סתם בפרנויה. כמו העניין שלכם עם הפרסים באיראן. אין לנו סיבה? מה פתאום? הנה, למשל מה שקרה לכם בפורים, אז הפרסים שנישו להשמיד אתכם. כן. טוב, נו, אבל מה אתם כל הזמן מתלוננים? נמנים על הערבים למשל, הם ניסו פעם להשמיד אתכם. כן. יא, נו בסדר, אז ארברים. הם קצת עצבנים, אני מודה, אבל העולם הנאור זה אירופה. מה, האירופאים פעם ניסו להשמיד אתכם. טוב, נו, אולי זו לא שאלה טובה, אבל אין אנטישמיות. הבעיה זה רק המדיניות של ישראל. כמו הרצח הזה שאתם לא לוקחים עליו אחריות, למרות שכולם יודעים שזה אתם. אל מבחוך? לא, ישו. הגישה שלנו היא עובדתית. אפילו פתחנו בימים אלה קורס מיוחד באיך לא להיות אנטישמי. Here we are in Atzeret Ha'um, look, everybody's here again. Ha'amanim, ha'kozakim, ha'fascistim, ha'terroristim, we can be antishemim again. אל תאמר, you dirty Jew, רק we're expecting more from you. אין עוד יודן, damn you all, רק ההתנחלות היא מכשול. בלי לקחתם דם למצות, רק רצחתם עם פצצות. אין עוד ג'יפ, רק גינוי, יודן ריין זה פינוי, ככה זה מכונך ורצוי. יא. Here we are in עצרת האום, look, everybody's here again. האמנים, הקוזקים, הפאשיסטים, הטרוריסטים, we can be antishemim again.